בסרטון הבא נדגים איך להשתמש באצבעון, פולס אוקסימטר של יד שרה, למדידת רמת החמצן בדם. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. אצבעון, פולס אוקסימטר, או בשמו הנוסף מד סטורציה, הוא אמצעי חשוב לשמירה על השקט הנפשי שלכם. באמצעות מכשיר קטן ומשוכלל זה, תוכלו לבדוק את רמת החמצן בדם. המכשיר יכול לסייע לחולים בדלקת ריאות, חולי אסתמה, ברונכית, חולי לב, לאנשים הזקוקים לתוספת חמצן וכן לאנשים שחלו בקורונה או שחוששים שחלו ורוצים לוודא שרמת החמצן שלהם לא מצריכה תוספת חמצן. כדי להפעיל את המכשיר, נכניס את שתי הסוללות אל תוך תא הסוללות בהתאם לקוטביות המסומנת לפי סימני פלוס ומינוס. נכניס את האצבע במלואה לתוך האצבעון. נלחץ פעם אחת על מתג ההפעלה בלוח הקדמי כדי להפעיל את המכשיר. המכשיר יראה את המדדים דופק ואחוז החמצן בדם. המכשיר ייחבא לאחר מספר שניות. לכל שאלה אתם מוזמנים לפנות אלינו למוקד יד שרה. אנחנו כאן כדי לתת לכם שירות מכל הלב והנשימה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.